ככה, אני בתוך אקסל, נכון? איתי? אני בתוך אקסל ואני רוצה, אני רוצה כאן לחשב חיבור. תקריאו לי מה לעשות. איך אני מתחילה? שווה, נהדר. כן? נהדר, פלוס A3, איך אני מקבלת תשובה? Enter. מצוין. איך אני מחשבת חיסור? נהדר. תודה רבה. כפל. כן. יופי. ואחרון חביב. שווה. G2. לחלק ל-G3. סבבה? ל-G3. בסדר? מהדלי צבע, אני לוקחת צבע ועוברת על כל אחד, על כל אחד מהתאים שאני רוצה, אני מסמנת סוג של טבלה קטנה ועולה למעלה לגופן ומבקשת כאן את כל הגבולות. בסדר? קליק, מסמנת, קליק, מסמנת, קליק, מסמנת, קליק. אם אני אצא להדפסה, תראו שהדף שלי מסודר רק על הארבע עמודות הקטנות האלו, רק הוא מסומן כטבלה. כל שאר הדף חלק לבן. מה שאנחנו רואים כאן באפור לא נחשב. אני עומדת על גיליון אחד, מקליקה קליק ימין ויכולה לשנות לו את השם. כמו שאני יכולה לשנות לו את השם, אני יכולה גם לבחור לו צבע ללשונית. סבבה? אתם רואים שהלשונית הפכה להיות ירוקה? אם אנחנו רוצים לבחור גיליון אחד שיהיה בולט יותר. הגענו לחמש פונקציות אחרות. הקלדתי כאן 2, 3 ו-4. אני מסמנת את 2, 3 ו-4. שימו לב, הספרה הראשונה מסומנת, אתם רואים את הגבול הכפול? אבל היא לא צבועה בצבע תכלת. רואים? היא מסומנת, אבל לא צבועה בצבע תכלת. עומדת בפינה שמצביע העכבר שלי, הופך להיות פלוס קטן, ואני גוררת, והוא יודע להמשיך את 2, 3 ו-4, עד שאני אשחרר את העכבר, הוא ימשיך. אני מסמנת את הנתונים שלי, לוחצת על. על? תודה רבה. עומדת ב-C2 ולוחצת על הדבק, אבל קצת למעלה, כאן. במקום לרשום את זה. בסדר? ברור, אני אכתוב שוב, הדבק. הדבק והדבק. שנייה, שנייה, יאללה, שנייה. כדי לבטל את הסימון של הקבקוב בעמודה A, אני לוחצת על אסקייפ פעם אחת. יש? אסקייפ פעם אחת. שמאלה קיצוני במקלדת. אם אני אפסיק זו? שנייה. אז היה גורע ממקום, מהמקום המקורי. בסדר? אני מסמנת את A2 עד A10, נכון? הולכת ל... אוטומטי. סכום אוטומטי. לא. סבבה? נכון? כדי לבדוק את הנתונים שלי, אני מוחקת משהו ואז בודקת ש2 ועוד 3 שווה 5 ועוד 4 שווה 9. אז החישוב שלי טוב. קונטרול Z, ביטול פעולה אחרונה. בסדר? או קונטרול Z במקלדת או כאן החץ. בטל פעולה אחרונה. אני מסמנת את הנתונים שלי. עולה למעלה לסכום אוטומטי, רואים את המשולש הקטן ההפוך, ואני בוחרת? ממוצע. 54 לחלק ל-9? 6, יופי לי. מסמנת את ספירת מספרים, עולה שוב למעלה לסכום האוטומטי, למשולש ההפוך, ובוחרת? ספירת מספרים, כמה מספרים יש לי כאן? 9. ואם אני אמחק? 4. בסדר? ותמיד הנתונים בכלל לא משנים. הוא תמיד יעדכן את הפונקציה. בסדר? הוא בודק כמה מספרים יש מ-F2 עד F10. אם יהיו יותר, הוא יכתוב יותר. אם יהיה פחות, הוא יכתוב תמיד כמה שיש. אני מסמנת והולכת מקסימום. מה המספר הגדול ביותר? אם אני אשנה פה ל-200. בסדר? תמיד הוא ישנה בהתאם. כל הזמן הוא מחשב מחדש. אותו דבר כאן, מסמנת ו... ו... הקטן ביותר, ואם כאן עכשיו אני אכתוב 1, אז הוא משתנה לי בהתאם. בסדר? עכשיו, בתרגיל הבא שלנו, בעצם אנחנו גם עושים כאן חישוב של
שנה, חודש ויום, כמובן שאנחנו כותבים, מקלידים פעם אחת, ומעתיקים ומדביקים על כל השאר. כותבים פעם אחת ומעתיקים ומדביקים על כל השאר. איך אני עושה חישוב? כמה חולצות, מכנסיים ועניבה מורן קנתה? כמו שסימנתי לאורך, נכון? כמו שסימנתי לאורך, סך הכל פריטים, מה לעשות עכשיו? סכום אוטומטי. אני יכולה לעשות גם לרוחב וגם סכום אוטומטי. בסדר? האם אני צריכה להמשיך לבדוק את כל הימים האחרים גם? האם אני גם כאן צריכה להמשיך? נכון מאוד, נכון מאוד. אני אעמוד על הפונקציה הראשונה ואגיד אוקיי, הפונקציה הזו עושה סכום אוטומטי של E3 עד G3. היא טובה לי? היא עובדת? 400 ועוד 17 ועוד 2 שווה 419? אני בודקת קודם. מוודא שהיא תקינה, לפני שאני גוררת אותה. עומדת בפינה, ה-X שלי הופך להיות פלוס, נכון? אז סמן עכבר ואני גוררת. איך, מה אני עושה פה? שוברת. בדיוק אותו דבר, אני גוררת גם לרוחב. עכשיו אני רוצה לדעת מהו הממוצע לפריט. מה לעשות? איך אני מחשבת ממוצע? אז אני מסמנת ולוחצת על? יש לי כאן בעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? נכון, ה-413 נכנס לי לתוך החישוב. אז לא צריכים להחליט ה-413. אז צריך, נכון, צריך להוריד את ה-413. אז אני אעמוד, נכון, אני צריכה לחשב בלי הסכום. אני עומדת על הממוצע לפריט, אני עומדת על E10. הפעם אני קודם כל אלך לממוצע, ועכשיו הוא יגיד לי מאיפה עד איפה? מ-E3 עד E9? אני אגיד לו לא. מ-E3 עד? 6. עד E8. אתם רואים שסימנתי אותו? אתם רואים שרק הוא מוגדר? עכשיו אני מקליקה Enter. ועכשיו אני מקבלת את התשובה האמיתית והנכונה. נכון. איך אני מחשבת מינימום? איך? אני אלך קודם למינימום. ועכשיו, אתם רואים שהוא מסמן לי מ-400 עד 69? מ-E3 עד E10? אני לא רוצה. אני רוצה מ-E3 עד? E8. בגלל זה סימנתי בירוק ובצהוב את הנתונים שלי ששם אני מחשבת. כדי שאני אדע איזה נתונים שרק את החלק הלבן אני מחשבת. שזה יעשה לי קל בעיניים. בסדר? Enter נתן תשובה. איך אני מחשבת מקסימום? קודם הולכת ל... מאיפה לאיפה? E3 עד? Enter, אחרון חביב, ספירת מספרים, עולה למעלה. ספירת מספרים מאיפה לאיפה? אותו דבר, מסמנת רק את הנתונים שאני החלטתי להשאיר בצבע לבן, כדי שיהיה לי יותר קל לזהות אותם, להבדיל אותם מהתוצאות. מה אני עושה עכשיו? לוקחת את ממוצע לפריט וגוררת הלאה. עובדת, עומדת על המינימום וגוררת הלאה. אני מחשבת את החישוב הכי מסובך שלי פעם אחת, מוודא שהוא תקין וגוררת אותו על כל שאר הנתונים. תמיד באקסל תחשבו מה היה קורה אילו היו לי עכשיו 2,000 נתונים. באמת הייתי גוררת אחד אחד? אין סיכוי. עושים פעם אחת וגוררים על כל השאר. בסדר? גם לאורך וגם לרוחב.